חברת סימד הולדינגס עומדת בפני קריסה משפטית, לאחר שנחשף כי 100 מיליון שקלים נמשכו מקופתה לחשבונותיהם הפרטיים של חלק מהאנשים שזה לא אמור להגיע אליהם. מה המשמעות למחזיקי האג"ח? שלום לעורך הדין עדי טל, מתמחה בליטיגציה מסחרית ותאגידית. מה שלומך, ידידי? שלום דורון. אז אנחנו מדברים פה בעצם על אירוע שאין ספק משפיע על כל בעלי העניין בחברה הזאת, אבל קודם כל תתאר קצת לצופים שלנו, מי שלא מכיר, מה קרה שם במילים פשוטות. משפיע לא רק על בעלי המניות בחברה, אלא גם אלה שנתנו לה הלוואות, מחזיקי האג"חים. למעשה חברה שגייסה חברה זרה, יושבת באיי הבתולה, וגייסה כסף בשוק הניירות הערך הישראלי, קיבלה הלוואות באמצעות מכשיר שנקרא אג"ח. מה זה, רק למי שלא יודע מה זה אג"ח? אג"ח זה סוג של הסכם הלוואה שכנגד הלוואה, מחזירה החברה בתנאים מסוימים את ההלוואה, כולל ריביות, במנגנונים מסוימים שנקבעים מראש, כשנותנים את הכסף. אוקיי. אז קיבלה הרבה מאוד כסף, בערך מעל 500 מיליון שקל, באמצעות הגיוס הזה, זה גיוס מאוד משמעותי. ולא עבר זמן רב, והסתבר שכך לפי הפרסומים, בעלי השליטה משכו כ-100 מיליון שקל, או כ-24 מיליון דולר, מהכספים שהיו בקופת החברה, והעבירו אותם או לחשבונות אישיים, או לחשבונות של חברות קשורות, כנראה בדרכים שלא היו אמורים להגיע אליהם. ואז בעצם הדבר הזה מן הסתם התפרסם ונחשף. מה המשמעות, איזה הגנות יש למי שהלווה את הכספים? אז באופן עקרוני, כמו שאנחנו כולנו מבינים, זה לא היה אמור לקרות. כי כל מי שנתן כסף, נתן אותו במחשבה שהכסף הזה יגיע בסופו של דבר בחזרה, ועם ריבית גבוהה. והכסף, למעשה הקרן כבר חלקה לפחות נלקחה מקופת החברה, מה שכנראה מכניס אותה לתוך בעיות תפעוליות, או פעילות בעייתית וכו'. התוצאה של הדבר הזה היא שמי שנתן את ההלוואה צריך כעת להגן על עצמו. בתוך הסכם האג"ח, בדרך כלל יש מנגנונים, שיעבודים למשל על פעילות של החברה, או על נכסים של החברה, שמאפשרים במקרה של הפרות מהסוג הזה לאותם מלווים, ליפול על נכסים ולקחת לפחות חלק מהכספים בחזרה באמצעות מימוש. נוצר פה עכשיו כדור שלג, והכדור שלג הזה גרם לחברה ללכת ולבקש הגנה בבתי המשפט בארצות הברית, מה שנקרא Chapter 11. מה, פשיטת רגל? זה מסלול של סוג של מסלול הקפאת הליכים. כן, אבל איך מסבירים בעצם זאת אומרת, איך הם מנסים להסביר את ה-24 מיליון דולר? זאת אומרת, אין להם הסבר, הם לא מנסים להגיד, תשמע, זה היה, לא יודע, מה בונוסים, מגיע לנו, או שפשוט... אני לא מכיר את הפרטים המדויקים, וזה גם הליך משפטי שהוא תלוי ועומד. אבל בגדול, כאשר בעלי השליטה, במקרה הזה בעלי השליטה, משכו כסף מקופת החברה ולא היו אמורים למשוך אותו, אז א', הם יצרו לעצמם איזושהי אחריות משפטית, וב', צריך יהיה לברר למה נמשכו הכספים האלה. כספים יכולים להימשך מהחברה או כדיבידנדים, או כהחזר הלוואות בעלים, אבל הם לא יכולים בבת אחת להימשך, ובטח לא בכמויות גדולות מהסוג הזה, בטח לא זמן קצר אחרי שגייסו כסף בשוק ההון. אז לכאורה זה נראה בעייתי. חד משמעית, אני רוצה לשאול אותך, מה אתה היית מייעץ למחזיקי אג"ח לעשות או לבחון לפני שהם נכנסים לעסקה מהסוג הזה? צריך לבדוק את האיתנות הפיננסית של החברה, או לדעת שהחברה היא חברה מסוכנת מבחינה פיננסית, ההלוואה מסוכנת להחזרה, וזה בדרך כלל מתגלם באחוז הריבית. עושים בדיקות חשבוניות, עושים בדיקות משפטיות, בדרך כלל לא נכנסים לעובי קורה, לא רוכשים פה חברה, זה סוג של הלוואה. זאת אומרת, זה לא דיליג'נס רגיל, זה פשוט לבדוק איתנות פיננסית, מסמכים בנקאיים, תזרימיים, כספים, אחורה, דוחות שנתיים וכו'. רווח והפסד, ואז לפי זה מקבלים את רמת הסיכון. יש עסקאות עם סיכון גדול, יש עסקאות עם סיכון בינוני. אתה אומר פה, אולי היה להם סיכון גבוה, אבל לא כזה. זאת אומרת, אולי פשוט להפסיד את הכסף, לא שימשכו אותו. תראה, זה מקרה לא צפוי, גם אם היו עושים את כל הבדיקות. סיטואציה שבה בעלי שליטה מושכים כסף מקופת החברה, היא סיטואציה לא צפויה. אז גם אם החברה הייתה באיתנות פיננסית, היא לכאורה יכולה להיכנס כעת למצב של בעיה. תודה רבה על הפרשנות שלך, עורך הדין טל, תודה רבה. תודה לך. להתראות.